כל דבר שקורה פה בעולם הזה יש לו שורשים עליונים. אומר האריז"ל, אתה רואה עץ שצומח, יש שורש עליון בשמיים שצמח ומכוחו נעשה העץ הזה. אתה רואה עלה שנופל בשלכת, יש אור עליון למעלה שנשר ומכוח זה העלה הזה נפל. אין דבר שקורה בעולם הזה שאין לו שורש בעולמות העליונים. מה חשוב לנו כל כך לדעת את זה? יש לבן אדם כל מיני מצבים בחיים, מצבים יותר טובים ומצבים פחות טובים. אומר האריז"ל, אם האדם ידע איך להמשיך אור לשורשים העליונים של נשמתו, על ידי זה כל המצבים שלו יהפכו להיות הרבה יותר טובים.